מחשבה, אידיאל ניסה ומרומה, התאספו חברים למצווה, והחליטו לתקן את העולם. או נקים את מפעלנו, ישיבת עקיבא תקום, איתן יעמוד ביתנו ימין. על כל פנים זה היה בסדר. הבעיה הקשה שלי זה עניין חדרי כושר, אסון טבע. אני בדרך כלל מצב עניינים רגיל, אני יוחד לשני חדרי כושר בשבוע, ואסרו עלינו את הכניסה לחדרי כושר, זאת הייתה בעיה, היינו צריכים להתחיל להסתובב בחוץ. לא, זה כבר סיפור אחר. ועוד דבר, בעיה קשה אחרת, פתאום אומרים לך, אתה בגיל זהב, או במילה פשוטה, זקן, ולכן אסור לך לצאת, ואתה אסור לך ללכת לחנויות, אלא צריכים להביא לך את האוכל הביתה. זה אסון טבע. כי אני, ברוך השם, אני עדיין הולך על רגליים, מה אפשר לעשות? זאת הסיטואציה. ואני רגיל לצאת לקניונים ולחנויות וקנות. אתם מבינים? אז פתאום, הצלחת... לא, לא, לא מבין. שהנכד הזה יבוא והנכדה היא תביא אוכל וזה, וזה עלה לי כמו שאומרים על העצבים. זו בלתי אבל לא נתנה לי ללכת. חוץ מזה, אם אתה אפילו יוצא לסיבוב בחוץ, אתה חייב להיות מצויד בכפפות ובמסכה פיקס פקס, פייס גמר. תראו, אלה בעיות אמיתיות, קשות, ועדיין אנחנו לא משוחררים מהצרות האלה, מי יודע מתי זה ייגמר. אני מאחל לכל אחד ואחד, אבל אחת מכם, בריאות יוצאת מן הכלל, שופעת. אמן. ולהתחשם אנחנו ניפגש רק בשמחות. תודה, תודה רבה. עכשיו אני רוצה לספר. ראשית, בהתחלת הקורונה התחתן לי נכד, אבל לא הייתי בחתונה שלו. השמלה נשארה בארון ואני נשארתי פה. זה דבר ראשון. החתונה התקיימה? שהייתה אצלי 6.5 שבועות איתי כאן בעין הנתיב בבית. העיקר שאני לא אהיה לבד. ושלישית, אני, היה קשה קצת להסתדר עם כל מיני דברים. וקוקה, אני מזדהה איתך לגמרי. אני לא מסכימה שיקראו לי זקנה. לא מסכימה. אני... צודקת. זה לא מקובל על דעתי. כן. אני גם מזדהה איתך. וחוץ מזה, שיש לי ילדים מקסימים שכל הזמן דאגו לי אפילו מרחוק, ובליל הסדר הייתי רק עם הנכדה, תארו לכם מה זה, אחרי כל התכנונים האחרים. והיה לי יום הולדת, ועשו לי יום הולדת בזום, כל המשפחה. מזל טוב, מזל טוב. עד 120. משהו אחר. אהלן דוד. אז אפשר לשיר לך יום הולדת. היום יום הולדת. היום יום הולדת. היום יום הולדת לרבקה. הוא מלא. כן. עכשיו מי מספר? יונתן, שומע אותנו? כן, אני שומע ואני יכול לדבר. אז תספר מה את קורותיך בזמן הקורונה. אנחנו חיתנו נכדה. וגם כזה היה מתח לקרב, מה יהיה, מה יהיה. בסופו של דבר התקיימה חתונה בבית שמש, ועשינו זום וראינו אותם, וכמובן שהייתה שמחה גדולה. אבל מה עוד, הם עשו לנו הפתעה. חתן והכלה הגיעו אלינו הביתה לשכונת בית בגן, והם ראו אותנו מלמטה במרפסת, אני זרקתי עליהם סוכריות והיה שמח, ברוך השם. אני יש לה בעיה. ליה, לא שומעים אותך. אני מדבר כאן. אני רואה את היוזר הזה, אולי היוזר הזה מפריע. שומעת, אני רואה מאחורייך תמונות של כל ילדייך ונכדייך.
מאחורי ראשך. כן. אז תסבירי לנו כל תמונה מזה. זה מתנה שהם עשו לנו כבר לפני כמה שנים. טוב? אז רבקה, את היית לבד בליל הסדר? עם נכדה. עם נכדה שהייתה איתי כל התקופה הזאת. אז אני הייתי גם לבד, אבל את ליל הסדר עשינו דרך הזום. אז היה מאוד נחמד, מאוד נחמד. כן. כל אחד הראה את השולחן שלו ואת הצלחת של פסח, הייתה חוויה אחרת. כן, בהחלט אחרת. רובלי, אני מוכרח לצאת, אני מתנצל, אני צריך לצאת. השעה כבר עברה שעה, יש לי התחייבות אחרת. היה נעים מאוד להתראות בפעם הבאה. אוקיי, אנחנו נארגן משהו. נקרא, אנחנו קוראים לזה כנס גאולים בזום. מה יהיה בסופו של הקורבנות שיבנה בית המקדש? מה יהיה? אמן, אמן. מה יהיה שיבנה בית המקדש עם הקורבנות? קורבנות מנחה, קורבנות מנחה, זה בסדר. קראתי גם את המאמר הזה, מאוד נהניתי. עדיין! כן. עדיין! שלא תדעו עוד כאן. להשתמע. להתראות, להשתמע, לחשוב מתי לעשות את הבא אחריו, ומישהו שיכין משהו. ברוך. איך עודת חבר'ה קדישה? עכשיו בזמן הקורונה, יושב-ראש המועצה הדתית בפתח תקווה. לא, לנו, אני לא שיהיה לחבר קדישה, המועצה הדתית אינה קשורה בחברה הקדישה של פתח תקווה, היא עמותה בפני עצמה, שנים כבר, והיא לא קשורה למועצה הדתית. התארגנו מאוד יפה, הכניסה למועצה לא נכנסים פנימה, בחוץ ישנם חומרים שכל אחד יכול לקחת ולמלא אותו, להעביר אותו באינטרנט, לשלם דרך האינטרנט, לסדר את כל הסידורים, ואחרי זה לגבי החתונה עצמה, הם מקבלים את הכללים, וכך הם מבצעים את החתונות. היו חתונות. ועם ישראל מתחתן היום בימים אלה. כן, כן. למה לא? מה זה? את אפרים יצחקי, דוקטור אפרים יצחקי, אתה זוכר? בוודאי. אז הנכדה שלו התחתנה אתמול בערב. היה מניין תחת לחופה. אלא מה? מותר 19 איש. היום כבר מותר יותר. עד עכשיו היה מותר 19 איש, היום כבר מותר 50 נדמה לי. 50, מותר 50. אתה רואה אותנו, תדמיין אותנו. מצד שמאל יש שם צורה של וידאו. אני מכיר אותך. יש על זה פס אדום. יונתן, תקשיב לרובלה. ערב טוב לכולם משמעון, אני פורש, ערב טוב ולהתראות. להתראות. כל טוב. כל טוב שמעון, כל טוב. מי זה עם המסכה? אני לא מזהה. קלנר? טוב. כן, כן, זאת חנה, הבת של רבקה. אבל ברחת לנו פתאום. רגע, שנייה. אני פורש עכשיו, אבל יש לי הצעה למפגשים הבאים, שכל אחד יכין איזה קטע, דבר תורה, היסטוריה, דברים כאלה. דברי תורה אנחנו מקבלים הרבה מ... אמרנו זה. את כל הסמארטפון. ואמנון, עוד מעט יוציאו ספר. משהו אישי שעובר עליו בזקנתו. זה היה זום ניסיוני. רובלה, אני מציע גם לשלב שירה מתוכננת. אנחנו בימים הבאות. אני גם פורש ומאחל לכולכם ערב מצוין. אתה לא רוצה לשיר איתנו? לשיר איתנו את ההמנון, אתה יכול לשיר איתנו. תודה, אם... היא בזום בשיעור שם, יש לה אוסף של שיעורים, 5 ביום. אוקיי. שלום. לילה טוב לכולם. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. אבל אתם הסתובבתם במשק. לא הייתה בעיה להסתגר בחדרים. מה? את סגורה. עשוי להגיד משהו מקורי שלי? מה אתה מצלם כל הזמן? את מה שאתם מדברים, מה שאני מצלם בכנסים. להתראות. אני אספר לעדנה וליהודה בקט ולכל הצליחה כנראה, כי לא הצליחה. שלום איתנו לכולם. איפה רותי? הלכת להביא קפה, רותי? אז אנחנו נלמד לקחים. לא, אבל מה אתה עושה? מה, אתה מצלם שם משהו? כן, ודאי. אנחנו ננסה... סרטי קורונה, אז להתראות.